שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 בדצמבר 2015. עברנו את יום ההיפוך אתמול, האור בחיים שלנו מתגבר, אנחנו צועדים אל עבר הקיץ, כל זה נהדר, אבל היום עם הירח בתאומים, למרות שירח בתאומים יכול לעשות לנו קצת קשקשנים מהרגיל ומהירים מהרגיל, ולעשות הרבה מחשבות ככה שירוצו אצלנו בראש, היום הזה יש השפעה מאוד מאוד רגשית, ואנחנו צריכים לשים לב אליה. הירח עושה מרובה לנפטון, מה שיכול לעשות את כולנו קצת רגישים מהרגיל, ורגשניים מהרגיל, ופחות נוח לנו להתעסק עם מה שצריך להתעסק איתו פה בעולם המוחשי, בעולם החומר, עם כל הניירת, עם כל המטלות. אז תיקחו את זה בצעדים יותר איטיים היום. וזה חשוב כי לקראת הערב יש גם עולות לשבתאי. ואם אנחנו ביום הזה לא ניקח את עצמנו כבעצם המקדש שלנו, כמקום שבו אנחנו יכולים למצוא את השקט ואת השלווה שלנו, אנחנו עלולים להיות מאוד מאוד מוכזבים. אנחנו היום צריכים באמת להתכנס פנימה ולהבין מה אנחנו רוצים לעשות ולא לחכות לאנשים אחרים שיתמכו בנו או שיתנו לנו עזרה. אנחנו צריכים לעשות את זה, לעשות את זה בקצב שלנו, לעשות את זה בלי לפגוע באחרים, אבל לעשות את זה לבד. לא לחכות לתמיכה מאחרים, כי אם אנחנו נחכה ליותר מדי תמיכה מאחרים, אנחנו עלולים גם להרגיש קצת זנוחים, וקצת לא מספיק אהובים, ולא מספיק נתמכים. אז היום זה יום להתרכז פה, ולפעול מפה, לקחת את זה החוצה, ודווקא לתמוך באחרים כמה שיותר, דווקא להבין שכולם רגישים מסביבנו, ואנחנו צריכים לספק כמה שיותר חיבוק היום. שיהיה לנו יום מוצלח. תודה שהקשבתם, להתראות.